פרק ב. והיה מספר בני ישראל כחול הים, אשר לא יימד ולא יספר. והיה במקום אשר יאמר להם, לא עמי אתם, יאמר להם, בני אל חי. ונקבצו בני יהודה ובני ישראל יחדיו, ושמו להם ראש אחד, ועלו מן הארץ, כי גדול יום יזרעאל. אמרו לאחיכם עמי, ולאחותיכם רוחמה. ריבו ואימכם ריבו, כי היא לא אשתי, ואנוכי לא אישה. ותסר זנוניה מפניה, ונאפופיה מבין שדיה. פן אף שיתנה ערומה, והצקתיה כיום היוולדה. ושמתיה חם מדבר, ושתיה כארץ צייה, והמיתיה בצמא. ואת בניה לא ארחם, כי בני זנונים המה. כי זנתה אמם, הובישה הורתם, כי אמרה, אליך אחרי מאהבי, נותני לחמי וממי, צמרי ופשתי, שמני ושיקויי. לכן, הנני סך את דרכך בסירים, וגדרתי את גדרה, ונתיבותיה לא תמצא. ורדפה את מאהביה, ולא תשיג אותם, וביקשתם ולא תמצא, ואמרה, אליך ואשובה אל אישי הראשון, כי טוב לי אז מעטה. והיא לא ידעה, כי אנוכי נתתי לה הדגן והתירוש והיצהר, וכסף הרביתי לה, וזהב עשו לבעל. לכן, אשוב ולקחתי דגני בעיתו, ותירושי במועדו, והצלתי צמרי ופשתי לכסות את ערוותה. ועתה אגלה את נבלותה לעיני מאהביה, ואיש לא יצילנה מידי. והשבתתי כל מסוסה, חגה, חודשה ושבתה וכל מועדה. והשימותי גפנה ותאנתה אשר אמרה, אתנה המה לי אשר נתנו לי מאהבי. ושמתים ליער, ואכלתם חיית השדה, ופקדתי עליה את ימי הבעלים אשר תקטיר להם, ותעד נזמה וחלייתה, ותלך אחרי מאהביה, ואותי שכחה נאום אדוני. לכן הנה אנוכי מפתיה, והולכתיה המדבר, ודיברתי על ליבה, ונתתי לה את קרמיה משם, ואת עמק עכור לפתח תקווה, וענתה שמה כימי נעוריה, וכיום עלותה מארץ מצרים. והיה ביום ההוא נאום אדוני, תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי, והסיר אותי את שמות הבעלים מפיה, ולא ייזכרו עוד בשמם, וחרטתי להם ברית ביום ההוא עם חיית השדה, ועם עוף השמיים, ורמס האדמה, וקשת וחרב ומלחמה אשבור מן הארץ, והשכבתים לבטח. וארסתיך לי לעולם, וארסתיך לי בצדק ובמשפט ובחסד וברחמים, וארסתיך לי באמונה, וידעת את אדוני. והיה ביום ההוא, אענה נאום אדוני, אענה את השמיים, והם יענו את הארץ.
והארץ תענה את הדגן ואת התירוש ואת היצהר, והם יענו את יזרעאל. וזרעתיה לי בארץ, וריחמתי את לא רוחמה, ואמרתי ללא עמי, עמי אתה, והוא יאמר אלוהי.